עבודת אדמה, כתבה ריקי זקן. אפרת גלית, גלעד ועמית, בגינה ישבו, ולא, שיחקו. הם דיברו ודיברו, ושאלו ושאלו, ומה יעשו? הם לא ידעו. הרבה שאלות להם היו, הרבה דיבורים, הם דיברו ודיברו. במיוחד אפרת, שאלה ושאלה, המון שאלות היו לה לאפרת. לבסוף השתצקו כולם ביחד. אפרת היא חופרת נהדרת, על כן היא קיבלה את העת. גלעד הוא עודר מצטיין, לכן קיבל הוא מעדר. עמית גורף זריף, ממש גרפן מאומן, הוא קיבל את המגרפה. גלית אוהבת צינורות, על כן היא נבחרה להשקות. צעדו להם כולם אל חלקת האדמה, הנמצאת מאחורי הגינה. אפרת החופרת, גלעד העודר, עמית הגרפן וגלית עם צינור בידה. אפרת חפרה וחפרה, גלעד הדר והדר. עמית גרף וגרף, וגלית עם הצינור השקטה. כולם עבדו במרץ, כולם עבדו בשקט בשקט. כל אחד עסוק בשלו. לאפרת את לגלעד מעדר, לעמית מגרפה ולגלית צינור בידה. סיימו כולם את העבודה והלכו מרוצים הביתה.